שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו הערב בוובינר אחרון שמסכם עונת וובינרים מרתקת וגם וובינר ספציפית מסקרן במיוחד. נמצאת איתנו היום דוקטור עינת זיסמן שהיא מנכלית FutureX והיא תציג לנו היום את החממה הביוטכנולוגית המאוד ייחודית שהוקמה על ידי חברות מובילות בעולם בפארמה, והיא מובילה. עינת, לפני שהצטרפה ל-FutureX, שימשה כמנכלית של הדסית שירותי מחקר רפואי ופיתוח, ובזרוע המסחרית של הדסה בירושלים. עוד לפני, שימשה כמנהלת עסקית בחירה של חברת ידע, זרוע המחסור הטכנולוגית של מכון ויצמן, סליחה, למדע. לעינת תואר שני במנהל עסקים מבית ספר למנהל עסקים במרשל באוניברסיטת דרום קליפורניה, ודוקטורט ממכון ויצמן, ותואר ברוקחות מהאוניברסיטה העברית בירושלים. המומחיות שלה היא בבניית ערך באמצעות רישוי, בשיתופי פעולה, מימון ושיווק של טכנולוגיות בשלבים מוקדמים, והיא נמצאת כאן היום כדי להציג את הפעילות, ואני מקווה מאוד לגייס חלק מכם לחזרה אלינו לה. חממה המרתקת הזאת. אני נמצאת כאן, אני משתיקה את עצמי, ועינת הבמה שלך. תודה רבה. תודה רבה, סיגל, וצהריים טובים לכולם. המטרה שלי היום בהצגה של החממה היא לפתוח לכם אופקים לשני כיוונים. אחד, פוטנציאל לאופציות העסקה במסגרת החברות השונות בחממה, שקיימות ושיקומו בעתיד. והנושא השני, להראות לכם מה אנחנו מחפשים בחממה, מה מעניין אותנו, איך אנחנו חושבים על פיתוח תרופות עתידיות, ואם יש משהו במעבדות שאתם עושים היום שיכול להיות רלוונטי, גם על זה אנחנו נשמח לשמוע. ככה שיש פה שני אספקטים שמעניינים אותנו. סיכום בקצרה של החממה. החממה הוקמה בינואר 2014, אחרי שזכינו במכרז של משרד הכלכלה. ומי זה זכינו? שלושה גופים בינלאומיים. שתי חברות פארמה, ג'ונסון אנד ג'ונסון ותקדה, וקרן הון סיכון אורבימד, שהיא הקרן הגדולה ביותר במדעי החיים שקיימת היום, וגם הקרן עם הריטון הכי טוב על ההשקעה. למה חברות כמו ג'ונסון אנד ג'ונסון ותקדה בכלל מתעניינות במה שקורה בישראל, ובכלל מתעניינות בפרויקטים שהם כל כך מוקדמים? מפני שהיום ברור לקרנות הון סיכון ולחברות פארמה, שהעתיד של תרופות אינובטיביות אמיתיות צומחות מדברים שקורים באקדמיה, מרעיונות שמתפתחים, שהדרך הנכונה לעזור לפרויקטים האלה קדימה היא לעשות את זה מתחילת דרך בתמיכה של הפארמות, אבל מצד שני במערך שהוא לא חלק מהמבנה היחסית ריגידי של קורפורייטס, של חברות פארמה או ביוטכנולוגיה. ומכאן הרעיון לעשות את זה בצורה הזאת, כשברור לכולם שמדובר בפרויקטים שהם בסיכון מאוד מאוד גבוה, מצד שני, אם יהיו הצלחות, הם גם יהיו, יכולות להיות הצלחות משמעותיות, ואנחנו לא מדברים פה על הצלחה כספית, אלא קודם כל ולפני הכל, על תרופות פורצות דרך שיכולות לשנות באופן משמעותי את אורך המחלה ואת איכות החיים של החולים. בסופו של יום זאת המטרה. לכן החממה הזאת הוקמה, כשהעיקר העניין שלנו הוא כלי לפתח early stage biotech, שמה שמעניין אותנו זה טכנולוגיות שהן פורצות דרך, שיש בהן mechanism of action שהוא ייחודי, targets שהוא ייחודי, ויכולת להתקיף או להגיב לאותו target בצורה שלא מוסתכלת. ככה שהשאיפה העיקרית שלנו היא לפתח טכנולוגיות שהן first in class או best in class בתחומים האלה. יש לנו במסגרת המכרז 8 שנים להקים חברות, ועד היום במסגרת הזאת הקמנו כבר 8 חברות, התשיעית אושרה וכנראה תתחיל לעבוד כבר באוגוסט. כשבסך הכל אנחנו שואפים להגיע לעד 40 חברות שנקים, כאשר כל חברה ספציפית שאנחנו מקימים נמצאת בחממה עד 3 שנים, בתקציב של $2.1 מיליון קאש, ובנוסף לכך, כל מה שהחברה מקבלת במסגרת שהיא ידעה בחממה, הוא כסף, הוא תמורה ב-in-kind, בשווה כסף, שהיא בנוסף ל-$2.1 מיליון.
אנחנו ממוקמים בפארק המדע בנס ציונה, שזה אומר החלק הצפוני של הפארק שחלקו הדרומי נמצא ברחובות. יש לנו שטח של למעלה מ-1200 מטר, שברובו שטחי משרדים, כל חברה מקבלת משרד, ויש משרדים בצוות החממה ולכל הפונקציות התומכות. בנוסף לכך מעבדה של למעלה מ-300 מטר מרובע, שהיא מצוידת היטב, והיא גם ISO accredited, ISO 17025, שזו אקרדיטציה שניתנת למעבדות אנליטיות. אז אנחנו לא GLP, אבל אנחנו גם לא ISO סטנדרטי, אנחנו הרבה מעל לתנאים שנדרשים ממעבדת מו"פ, והמטרה להרגיל את החברות לעבוד בסטנדרטים, שהם הסטנדרטים שאחר כך התעשייה מצפה מהם, ואני אתן לכם כמה דוגמאות בהמשך. צוות החממה מונה היום כבר 11 אנשים, בחברות שהקמנו יש למעלה מ-20 מדענים, וסך הכל אנחנו קרוב ל-40 איש כבר בחממה. אז קצת על המבנה, כמו שציינתי, יש פה שתי חברות פארמה, ג'ונסון אנד ג'ונסון ותקדה, וקרן הון סיכון. למה המבנה הזה? המבנה הזה הוא אידיאלי לסטארט-אפ, מפני שבצורה הזאת אפשר לקבל אקסימום התמיכה לרעיונות, אפשרות להגיע לאנשים עם ידע רב בתחומים שונים, החל מ-small molecules, biologicals, discovery, late stage בקליניקל, הכנה לניסויים קליניקל, כל האספקטים ווריאציות שונות, ידע ב-therapeutic areas שונים, הכל נמצא בין שלושת הגופים האלה, ויש לנו גישה אליהם כדי לקבל את עזרתם, בעיקר עזרה בעצות, אבל לפעמים אפשר לקבל מהם עזרה בעבודה רטפה, בטכנולוגיות שנמצאות אצלם בזמינות ולא קיימות אצלנו, או כדי לאשר תהליך מסוים. היתרון הנוסף בשתי חברות פארמה, הוא שמבחינת הפריזמה, שמה שמעניין אותנו ומה שאנחנו מסתכלים עליו, הפריזמה היא רחבה יותר, ולא רק פריזמה צרה של חברת פארמה אחת. דבר נוסף, צריך לחשוב גם על כך, שבסופו של יום החברות האלה יצטרכו לגייס כסף בשוק החופשי, ויצטרכו למצוא פרטנר בחברות פארמה שונות, והסיכוי שכל אחת מהטכנולוגיות של כל אחת מהחברות שנקים תתאים בהכרח לג'ונסון וג'ונסון או לתקדה, הוא בגדול לא סיכוי מאוד גדול, כי החברות משתנות, יש להן שיקולים שונים, וגם אם כל חברה תיקח 2-3 מהחברות שיפתחו בחממה, זה יהיה הישג מאוד משמעותי. ועדיין צריך להיות מסוגלים לעזור לכל שאר החברות. כדי לעזור לכל שאר החברות גם כן בצורה מאוד יעילה, בנינו מודל שבו לג'י-אנג'י ותקדה אין זכות ראשונים על אף אחת מהטכנולוגיות, ככה שהחברה יכולה להשיג את העסקה הטובה ביותר. דרך אגב, אם יש שאלות, אפשר לפנות אליי גם תוך כדי, לא חייבים לחכות לסוף. אני אעשה אתנחתא בשלב מסוים באמצע כדי לברר אם יש שאלות, אבל תרגישו חופשי גם לעשות את זה תוך כדי. אז קצת יותר על סטארט-אפ, מה הבעיות של סטארט-אפ, ולמה אנחנו חושבים שהמודל שלנו יכול לעזור להתגבר על התחומים שהם הכשלים העיקריים בסטארט-אפ. מה שקורה היום זה שכשסטארט-אפ מוקם, המנכ״ל של הסטארט-אפ שצריך להתמודד עם שאלות מדעיות כבדות משקל של הוכחת התכנות של הטכנולוגיה, מוצא את עצמו מתעסק גם באלף ואחד דברים שהם לא העיקר, כמו למשל, שכירת מקום, רכישת ציוד, כל הרוטינות של עבודה עם רואי חשבון, שזה בהחלט יכול להיות מישהו שבא מהעולם שלנו, לא למדעי, לא מכיר בהכרח את ההתנהלויות הללו. התמודדויות עם שאלות פטנטיות, שאלות עסקיות כאלה ואחרות, הרבה מאוד פעילויות של אופרשנלס. אפילו למשל, אז עכשיו כמנכ״ל אני צריך לזכור עובדים, מה נכון להציע, מה לא נכון להציע. איך אני מגן על העובד, איך אני מגן על החברה, איך אני מטפל בזכויות הפנסיה של העובד. כל הנושאים האלה הם נושאים מאוד מאוד כבדים, שגוזלים הרבה מאוד זמן. זה אספקט אחד. האספקט השני הוא אספקט של הכסף. איך אני מתחיל את כל הפעילות הזאת, איך אני מגייס כסף שיספיק לי למה שאני צריך להוכיח, ובדרך כלל מגייסים מעט מדי, אז איך אני בוחרת מה נכון לעשות ולא מעגל.
בשני האספקטים האלה, החממה בעצם נותנת פתרונות שהן בלתי. קודם כל ברמה של פלאג אנד פליי, כמו שאתם תראו, המערכת היא מערכת שעובדת. חברה שקמה, מגייסים אליה מנכ"ל, מגייסים עוד לפחות מדען אחד כבר מתחילת הדרך, חברה מקבלת משרד, חיבור לאינטרנט, קו חשמל, כל מה שהיא צריכה בשוטף, וכניסה למעבדה, בנץ' במעבדה, יכולת לעבוד עם כל הציוד. מה שהחברה צריכה לעשות זה להתרכז בתוכנית העבודה, בהגדרת אבני הדרך העיקריות, בהזמנת חומרים מתקלים, ולצאת, כמובן התקשרות עם קבלני משנה ולצאת לדרך. אנחנו עוזרים להם בכל מה שקשור להסכמי העסקה. אנחנו עוזרים בכל מה שקשור להסכמים עם קבלני המשנה. המערכת, יש לנו מערכת ממוחשבת של הנהלת חשבונות, שכל מה שהם צריכים לעשות זה להקליט לתוכה את ההזמנות. אנחנו עוזרים להם בחשבוניות, אנחנו מכינים עבורם את כל הקונספט של מה הם צריכים לעשות בשביל לשלם, מלמדים אותם, בונים עבורם דוחות כספיים, מסבירים להם מה זה דוחות כספיים, עושים הרבה מאוד הדרכות, נתנו גם הדרכות של החל מ-MS Project בשביל להבין איך לבנות גאנט של תוכנית עבודה, הדרכות איך לעבוד מול בורד, איך להציג לבורד, איך להציג למשקיעים. אנחנו מלמדים אותם את כל הדברים במטרה שבמהלך 3 שנות החממה הם יתנסו בסביבה אוהדת ויוכלו אחר כך לצאת החוצה ולהתקדם עם החברה. במקרים שבהם אנחנו חושבים שהמנכ״ל, שהוא בעיקר איש מדעי בתחילת הדרך, ואני אתייחס על כך בהמשך, יכול בעיקר לקחת על כתפיו את הצד המדעי וכל הצד שמסביב עדיין צריך תמיכה אחרת, בהחלט יכול להיות שעם גיוס הכסף נביא מנכ״ל שהוא יותר מנכ״ל בסגנון אמריקאי, ומי שהיה מנכ״ל בתקופת החממה יוכל להיות ה-VPR&D או Chief Operating Officer, תפקיד מאוד בכיר בחברה שהיא כבר חברה שנכנסת לקליניקה, ושבהחלט יש בו קידום בכל קנה מידה, לא רק בישראל. אז אלה שני האספקטים הראשונים. אספקט נוסף מאוד חשוב, שאולי אתם קצת פחות מכירים אותו מהצד האקדמי, אבל הרבה פעמים אחרי שחברת סטארט-אפ עובדת שנה, שנתיים, שלוש, מגייסת קצת כסף ומגיעה לכמות מסוימת של תוצאות, כשהחברה מתחילה להציג את התוצאות שלה לחברות פארמה, היא נשאלת שורה של שאלות, אם בסיסיות יותר ואם בסיסיות פחות, שאין לה עליהם תשובה. החל מהאם הוכחתם שהחומר שלכם באמת מגיע לטארגט אין ויבו, מה שנקרא טארגט אינגייג'מנט, האם אתם יודעים מה קורה לחומר שלכם, או למה בחרתם מודל כזה ולא מודל אחר, המודל חיות שבחרתם יש לו את המגבלות האלה והאלה והאלה, והוא לא משקף נתון כזה או אחר, אם הייתם בוחרים מודל אחר, אולי הייתם מגיעים לתוצאות יותר טובות, או תראו לנו בבקשה את כל הניסוי הזה, אבל כשהביקורת שלכם היא לא רק הביקורת שהשתמשתם, אלא גם פפטיד מסוג אחר, או small molecule אחרת שידועה כעושה א', ב', או ג', וכו'. מה שקורה לחברת סטארט-אפ, שהיא מקבלת את כל השאלות האלה, שנתיים קדימה, אחרי שהיא ביצעה את כל העבודה, ויש לה מעט מאוד כסף בקופה, בדרך כלל לחברת הסטארט-אפ לא יהיו המשאבים המתאימים לחזור אחורה ולתקן, או לבצע את הניסויים שהתבקשו. המטרה שלנו בחממה, זה לייצר דיאלוג כזה, שחברת הסטארט-אפ לא תתחיל את הניסויים האלה, לפני שגם אנשים במסגרת הנהלת החממה שמתמצאים, וגם פרטנרס מהפארמה, לא אישרו שזה באמת הדבר הנכון, שזה המסלול הנכון, אלה השאלות הקריטיות, ואלה הניסויים הנכונים לבצע כדי לענות על אותם שאלות. אנחנו מקווים שעל ידי התמיכה הזו, כשהחברות יגיעו בסופו של יום לגייס כסף, הן יהיו בהרבה יותר בשלות, הרבה יותר מוכנות, והטכנולוגיה תהיה ברמה של עבודה, ברמה של עיבוד דאטה, הרבה יותר גבוה, מה שיאפשר לגייס כסף, ואולי אף לגייס אותו בשווים גבוהים יותר. שזאת המטרה האולטימטיבית, כי אם אתה מגייס כסף בשווים גבוהים יותר, א', יש לך יותר כסף לעשות את העבודה קדימה, וב', בעלי המניות הנוכחים שלך, כולל עובדי החברה, נשחקים פחות בתהליך. ולכן, החממה שלנו, אלה 3 הפילרס שלה, האינפרסטרקטור,
הספורט של הפארמה והכסף הבסיסי, ואנחנו מקווים שעל בסיס שלושת הפילרז האלה נוכל לקדם את החברות משמעותית. אז התמונות הן לא באיכות גבוהה, הן תמונות מהטלפון שלי, אבל עדיין זה נותן לכם תחושה של המעבד. אז רק אני אחזור ואומר שנדמה לי שהפסקתי לדבר בזמן הפסקתם לשמוע אותי בזמן שתיארתי את הצוות, אז אני רוצה לציין את רון אליס, ה-CTO שלנו, שעלה לישראל לפני כשבע שנים, לפני כן היה למעלה מ-30 שנה בתעשייה, במרק ושייר וחברות מובילות אחרות, יש לפחות 5 מוצרים, וקסינס ואימיונותרפיז, שהוא היה הליד שלהם כל הדרך עד השוק, מוצרים שמוכרים בביליוני דולרים, היה אחראי על סייטס, יש לו ניסיון במגוון רחב מאוד של תחומים, ובנוסף לכך הוא הקים עיתון והוא עדיין הקו-אדיטור של עיתון שנקרא Human Vaccines and Immunotherapy, וזה רק מראה את הסקופ שלו גם כמישהו שמבין מדע וגם כמישהו שהוא מאוד עמוק בתרגום של פרויקטים לתעשייה. ה-Chief Business Officer שלנו, גלית יושעי, עורך הדין, שעבדה הרבה מאוד שנים בידע, חברת המסחור של מכון ויצמן, יש לה הרבה מאוד ניסיון בעסקאות, גם העברת טכנולוגיה מהאקדמיה לתעשייה, וגם בעסקאות של עזרה לחברות סטארט-אפ, בעסקאות עם חברות פארמה גדולות. מי שאחראית על הסקאוטינג שלנו, ויכולה להיות נקודת צומת חשובה עבורכם, היא דוקטור נוגה ירושלמי. נוגה היא בוגרת של אוניברסיטת תל אביב, עשתה את הדוקטורט אצל רימונה מרגלית, עשתה את הפוסט שלה ב-NIH אצל איירה פסטן, ומאז נמצאת בישראל כבר למעלה מ-15 שנים בתעשייה במספר חברות, כולל רוזטה ג'נומיקס ואחרות, והיא אחראית על זיהוי טכנולוגיות מעניינות וביצוע כל הסקאוטינג הראשוני, הדיליג'נס הראשוני, בעזרת יועצים אם מתוך תקדה, ג'י-אנג'יי והפרטנרס, ואם על ידי יועצים חיצוניים. בשלב שבו היא מגיעה לפרויקטים לאחר סינון ראשוני, חושבת שהם מעניינים, גם רון נכנס לתמונה, וביחד הם לוקחים את הפרויקט קדימה. אני אתאר את התהליך הזה מיד. אני רק אציין שיש לנו מועצה מדעית, Scientific Advisory Board, מאוד חזק, שמכיל אנשים, כולל אנשים גם בכירים מאוד מהפרטנרס שלנו וגם אנשים חיצוניים. כך למשל, סטיב היצ'קוק, שהוא ה-Head of Research של תקדה, נמצא ב-Scientific Advisory Board שלנו. איה יעקובוביץ', אולי חלקם מכירים, הייתה המקימה של קייט, של הג'נסיס ושל שורה של חברות קודם לכן, והיא venture partner ב-Obimed, וגם הקימה לאחרונה את חברת אדיסאפ, איה יעקובוביץ' יושבת באסאפ שלנו, מג'ונסון אנד ג'ונסון מייצגת את ה-Innovation Center בלונדון, קרין קונדנאפ, שאחראית על ה-Cardiovascular Metabolic Area, ולפני שהיא הייתה ב-J&J היא הייתה בתפקיד בכיר בראש. אנשים שהם לא מהפרטנרס כוללים את פרופסור דרור חרץ משיבה, את מיכל פרמינגר, שאני מניחה שחלקם מכירים מה-TTO של הרווארד, את מייק גילמן, שאולי חלקכם מכירים, מייק גילמן היה Head of R&D של ביוג'ן איידק, לאחר מכן הוא היה, הקים שני סטארט-אפים, הסטארט-אפ הראשון, סטורמדיקס, נמכר לביוג'ן איידק, הסטארט-אפ השני, פאדלוק תרפיוטיקס, ממש השנה ב-2016, נמכר ל-BMS בעסקה כוללת של למעלה מ-800 מיליון דולר. למייק יש ניסיון רב מאוד באימיונו-אינפלמיישן, בקאנסר, באוטו-אימיון דיזיז, בנוירולוגי. יש לו הרבה מאוד ניסיון ב-early stage, בכל הקטע הזה של tech transfer, של הקמת סטארט-אפים על בסיס טכנולוגיות מהאקדמיה. יש לו ערך שלא יסולה בפאז. יש עוד שני אנשים בסיינטיפיק אדוויזורי בורד שלהם שעדיין לא מופיעים כאן בתמונות. האחד הוא סטיב ספווינטר, שהוא ונצ'ר פרטנר באובימד, שהצטרף אלינו ממש לאחרונה לסאב. וסטיב היה גם עם מקימי ריג'נרון וגם עם מקימי אלקסיון, שני סטארט-אפים מדהימים בתחום של אורפן דיזיזז. והאדם הנוסף הוא טצו מאויאמה, דוקטור טצו מאויאמה, שהיה Head of Research של תקדה, ובחצי שנה האחרונה
הוא ה-CSO של ה-Dementia Development Fund. ועכשיו בואו נדבר קצת יותר על טכנולוגיות, מה אנחנו מחפשים ואיך אנחנו עושים את זה. אז קודם כל חשוב לי לציין, כמו שאתם רואים בטפלה הזאת, שאנחנו מסתכלים על טכנולוגיות לא רק מישראל. כשהסטארטנו בשנה הראשונה, כשהתחלנו בשנה הראשונה, למעלה מ-80% מהטכנולוגיות שראינו היו מישראל, ואחוז קטן היה מחול. ככל שעובר הזמן, אנחנו רואים יותר ויותר טכנולוגיות מחול, שכן, למרות שאנחנו עובדים עם ישראל וכולי, קצב ההתבצעות של טכנולוגיות חדשות הוא לא מספיק בשביל למלות את כל המלאי. מבחינת טכנולוגיות אנחנו בעיקר מסתכלים על מוסדות אקדמיים, אבל גם על סטארט-אפים. מבחינת תחומים, עיקר התחומים שאנחנו רואים הם באונקולוגיה, ב-CNS, inflammation, יחסית הרבה פחות ב-infectious diseases ובתחומים אחרים, orphan diseases מאוד מעניינים אותנו בכל האספקטים, מעניינות אותנו גם טכנולוגיות שהן פלטפורמות שיכולות להביא לפיתוח של יותר מתרופה אחת, ובלבד שיש לפחות דוגמה אחת של התכנות שאפשר להתחיל ממנה ולהבין על בסיסה את החוזקות של הטכנולוגיות. בפרקטיקה עד היום ראינו למעלה מ-600 טכנולוגיות, וכפי שציינתי יש כבר 8 חברות עובדות. אז קצת יותר על התהליך. כמו שציינתי, נוגה אחראית על רוב הסקרין, רוב הסקרין של הטכנולוגיות, ובדרך כלל אם אנחנו רואים בשנה כ-300 טכנולוגיות, אני מניחה שבערך 90% מהטכנולוגיות אנחנו נפסול יחסית מהר, משורה שלמה של סיבות, כמו למשל, שהקניין הרוחני הוא לא באמת מחזיק את המוצר בצורה טובה, או שהוא כבר מאוד ישן, ושאין דרך לייצר קניין רוחני שיקנה בלעדיות, או שהמולקולה היא סוג של מיטו כזה או אחר, למשל, מאפ קיינז יותר טוב ממה שקיים היום בשוק, או בי-ראף אינהיביטור יותר טוב ממה שקיים היום בשוק, זה פחות מעניין אותנו, אנחנו רוצים לראות מסלולים ייחודיים. גם טכנולוגיות שהן יותר נוטות לכיוון של הדיווייס או שהן דליברי ואין יחד איתם מולקולה ייחודית אלא דליברי של כימותרפיה ידועה, הן יהיו פחות רלוונטיות לנו, פחות בעדיפות עבורם. על בסיס זה מתבצע המיון. שאלות נוספות זה שאם הדאטה שאנחנו רואים מעורר בעיות. למשל, אם אנחנו מזהים שהטארגט הזה יכול לייצר תופעות לוואי שהן on target, או אם אנחנו רואים בדאטה שהמולקולה היא לא מספיק סלקטיבית, ואנחנו חוששים שה-off target effect שלה, זאת אומרת, פעילות שלה על target שהן לא על target היהודי, יכולות לגרום לתופעות לוואי קריטיות. נושאים מהסוג הזה הם נושאים שהם חשובים לנו, כיוון שאנחנו רוצים בסופו של יום להביא לשוק תרופה שהיא תהיה בטיחותית עד כמה שאפשר, ותטפל במטרה בלי להרוג בדרך את החולה. ואלה השיקולים שאנחנו מפעילים כשאנחנו מסתכלים על פרויקט. התוצאה הזאת תביא לכך שאנחנו נצטמצם לבערך 10% מהפרויקטים, ובשלב הזה אנחנו נעזר במומחים, אם של ג'י-אנג'י ותקדה, אם של הסאב, כדי לוודא שאין פה איזשהו משהו אחר שאנחנו מפספסים. כמו למשל, יש דברים שהם לא פחות בפאבליק דומיין, פחות גלויים, אבל כן ידועים לאנשים בתוך פארמות, למשל פאת'ווי מסוים שידוע שכשלוקחים אותו לקליניקה יש בו תופעות קריטיות, תופעות לוואי קריטיות שלא יאפשרו לפתח את התרופה, או שמומחים בכימיה מסתכלים על המולקולה ומטריעים שמולקולה כזאת אי אפשר יהיה לקחת לשוק כי יש לה קבוצות כאלה ואחרות שידוע שהתקשרו ל חלבונים או אנזימים מסוימים ספציפיים בתהליך ויגרמו לדימומים או לשורה שלמה של תופעות לוואי אחרות שלא יאפשרו לקחת את התרופה קדימה. וכולי, שיקולים מהשיקולים האלה, אנחנו נשארים עם סדר גודל של 15-20 פרויקטים שאותם אנחנו, להם אנחנו עושים דיליג'נס מאוד מאוד מעמיק, בערך כמחצית מהפרויקטים האלה נציג לפורום המלא של הסאב, לדיון מעמיק, ומתוך אותם פרויקטים שהסאב יחשוב שהם מתאימים וטובים, אבל עדיין יעלה שורה של שאלות שצריך להתמודד איתם, אנחנו סביר להניח שנוכל להביא
כ-4 עד 5 פרויקטים לאישור של ה-Scientific Advisory Board ואחר כך המועצה, הוועדה להשקעות, במטרה לקיים סבב חברות. חשוב לי להדגיש שהמועצה המדעית מסתכלת בעיקר על האספקטים המדעיים, הקליניים וכולי, אבל עדיין הם מסתכלים גם על מה שקורה בשוק, בתחום, באופן רחב יותר. זאת אומרת, נאמר שיש תרופה שיכולה להתאים ל-inflammatory bowel disease. אם היום יש בו זמנית כ-30 או 40 ניסויים קליניים על תרופות שונות ב-inflammatory bowel disease, שמשמעם שיהיה מאוד מאוד קשה לגייס חולים שלא קיבלו שום טיפול אחר, זה יכול להרתיע אותן. מה זאת אומרת להרתיע? זה אומר שאנחנו נסתכל על טכנולוגיה, ואם הטכנולוגיה באמת יוצא דופן ושווה להשקיע בה, כי יש פה רעיון שיכול להיות מהפכני, אנחנו ננסה לכוון אותה לאינדיקציה אחרת, אינדיקציה שיש יותר סיכוי לעשות את הדרך של ניסויים קליניים במטרה להביא לשוק, ושאינדיקציה כמו IBD תהיה הדבר הבא, לא הדבר הראשוני שרוצים אותו. עשינו את זה כבר בכמה פרויקטים, היה לנו למשל פרויקט באלצהיימר, שכיוונו אותו לאינדיקציה, שלב ראשון לאינדיקציה שהיא אינדיקציית יתום, כי נראה לנו שהיכולת להוכיח התכנות קלינית במסלול הזה הוא הרבה יותר הגיוני, ואז תמיד אפשר, אחרי שהתרופה כבר מאושרת לשימוש, לעשות ניסויים נוספים, להרחיב את האינדיקציות ולהרחיב את הלייבל. אבל צריך להתחיל ממשהו שהוא הגיוני, גם מבחינת עלויות וגם מבחינת תוכנית פיתוח ומתאים לחברה. דבר נוסף שאני רוצה להתייחס אליו, ונשאלה פה שאלה על ידי תומר, האם אנחנו משקיעים רק בחברות או גם ברעיונות. חשוב לי להדגיש שברוב המקרים, אנחנו משקיעים הרבה לפני שיש חברה, להפך, אנחנו הולכים לאקדמיה, מוצאים טכנולוגיה מעניינת, חותמים על הסכם רישיון, ואנחנו מקימים את החברה. עכשיו, השאלה היא מה המצב הפרויקט בשלב שבו אנחנו מקימים את החברה. אני אראה לכם תכף דוגמאות ספציפיות, זה יכול להיות כבר בשלב הרעיון, אבל צריכה להיות התכנות סביבו. זאת אומרת, שיהיה בסיס מדעי מסביב לרעיון, שיאפשר לתמוך בו, ויאפשר גם לתכנן סט ניסויים מאוד ברור, שיאפשרו תוך 12 עד 24 חודשים, לייצר איזושהי התכנות מעבדתית, או אפילו התכנות בחייה, שתתמוך בכך שהרעיון הזה הוא ישים. אז אנחנו כן משקיעים גם ברעיונות, אנחנו בדרך כלל מעדיפים שתהיה התכנות מסוימת, שנדע יותר על הטארגט, יותר על הפאת'ווי, לפני שאנחנו מתחילים. אני אדבר על החברות, אני רוצה להתייחס למה שאפשר לעשות איתנו בחממה. אז כמו שציינתי, יש שני אספקטים. מצוין. אז כמו שציינתי, טכנולוגיות, מעניין אותנו לראות. בסוף, בסלייד האחרון יש את הוובסייט שלנו, ובוובסייט יש לינק, יש כתובת של פרופוזלס, שלשם אנחנו יכולים לקבל כל רעיון או טכנולוגיה שאתם רוצים להציע, צריך להעביר בצורה, לכתוב בצורה ברורה מה הרעיון, אם יש מאמרים מדעיים, אנא צרפו אלינו, צרפו מאמרים מדעיים, אם יש מצגת, צרפו גם מצגת, תרגישו חופשי להעמיס עלינו את המדע, כי זה מה שמעניין אותנו, פחות מעניין אותנו שתכתבו לנו מה גודל השוק בסקרת, אנחנו יודעים את זה, אנחנו יותר מעניין אותנו שתסבירו מדעית, למה הטארגט הספציפי, עיכוב או אקטיבציה שלו, יהיו רלוונטיים במחלה, למה הטארגט הזה הוא דרייבר במחלה ולא רק פסנג'ר, ואיך התערבות במסלול שלו היא תהיה רלוונטית, ואם יש לך מידע איך הגוף לא יעשה קומפנסציה עליה, זה מאוד יעזור. אם אתם עובדים בעכברים, תנו את הדעת במידע שאתם מספקים, מה ההבדלים בין הטארגט העכברי לטארגט ההומני, עד כמה צריך לעבוד אחר, ואם יש הבדל בין אנשים לעכברים בטארגט הספציפי, כמו למשל שאצל אנשים יש שני ציטוקינים שיכולים להיות redundant במידה מסוימת, בעכבר יש שלושה או חמישה או רק אחד, תתייחסו לזה. תתייחסו להבדלים בין התוצאות שלכם במודל החיה
הלא-הומני לבין מה שאתם מצפים שיהיה במודל ההומני. זה מראה שחשבתם על הנושא, שנתתם עליו את הדעת, גם אם אין לכם את הדאטה, זה יעזור לכולנו בבחינת הטכנולוגיה. אז זה נושא אחד. הנושא השני הם תפקידים. כמו שציינתי, יש לנו כבר 8 חברות עובדות, עד שהיא מתחילה בחודש הבא, ובכל שנה ו6 השנים קדימה, אנחנו נקים לפחות בין 4-5 חברות נוספות. בנוסף לכך, החברות שקיימות, אם הן מצליחות להשיג את הבני הדרך, הן קולטות אנשים נוספים, מגייסות עוד כסף ומתקדמות. ולכן, תפקידים שיכולים להיות רלוונטיים, הם תפקידים של מדענים. רוב המדענים שלנו הם עם PhD, חלקם PhD ולפחות עוד 1-3 שנות פוסט-דוקטורט. ניסיון שצופים בפוסט-דוקטורט יש לו ערך רב, בעיקר בגלל העצמאות במחקר, אבל גם בגלל מגוון השיטות שתופסים שלומדים בדרך. מדען בכיר בדרך כלל הוא מישהו שכן עבד מספר שנים בתעשייה בדרג דיבלופמנט, וחשוב לי להדגיש בהקשר הזה, שאם אתם מתלבטים מה לעשות אחרי הפוסט הראשון, ואתם חושבים על פוסט שני, ואתם חושבים על מסלול שהוא לא בהכרח אקדמי, תשקלו להצטרף לחברת פארמה או ביוטק, ולעשות פוסט במסגרות האלה. זה לא טריוויאלי, אני יודעת שזה יותר קשה למצוא, אבל הניסיון של עבודה בסביבה כזאת יכול לקדם אתכם מאוד. כמה שנים בסביבה של דרג דיבלופמנט שהוא יותר קורא פחות קדמיה, עוזר מאוד בחשיבה, בהבנה איך חברות מסתכלות על ניסיון. אני אתן לכם בהקשר הזה דוגמה. כשאתם באקדמיה ויש לכם חומר פפטיד, נוגדן או מולקולה קטנה שעשיתם עליהם, עשיתם עבודה בתרביות או ביוכימיה על מולקולה כלשהי ואתם רוצים להגיע איתה לבני אדם, אני בטוחה שב-90% מהמקרים באקדמיה אתם תתכננו את הניסוי על בסיס מה שאתם מכירים, מה שנעשה במעבדה לפני, ואתם פשוט תזריקו את החומר ותחפשו אפקט. בתעשייה, הדבר הראשון שעושים כשמזריקים את החומר זה לחפש את החומר, לראות איפה הוא מתפזר, כמה זמן הוא נמצא, האם הוא מגיע לרקמה. בלי זה קשה מאוד להסיק מסקנות על התוצאות שרואים, ועוד יותר קשה לתכנן את פרוטוקול המתן של החומר. זאת גישה שהיא גישה מהותית שונה, חלקכם אולי אפילו הופתע ממה שאמרתי, אבל אלה הדברים שאנחנו מחפשים כשאנחנו מסתכלים, לוודא שחומר שנתנו מגיע לאן שאנחנו רוצים שהוא יגיע, נקשר למה שאנחנו חושבים שהוא צריך להיקשר, לא נקשר למקומות אחרים, נמצא מספיק זמן בשביל לראות את האפקט. אלה נקודות שהן שונות. אז כמו שציינתי, מדענים הם דבר מאוד חשוב בחברות שלנו. מעבר לכך, אנחנו מחפשים אנשים שיהיו project leaders, CSOs, active CEOs, ואנשים שיש להם ניסיון יותר, יכולים גם להיות CEOs של החברות בהמשך, כפי שציינתי. חשוב מאוד להבין שמדובר בתחילת הדרך על הרבה מאוד עבודה מדעית, אבל כל העבודה הזאת היא משיקולים של איך מפתחים את התרופה, ומה נכון לעשות כדי לפתח את התרופה. זה אומר גם יעילות, גם רעילות, גם הבנה של מה האינדיקציה הנכונה שצריך לבחור וכו'. עכשיו, אני לא רוצה להקדיש יותר מדי זמן לכל אחת מהחברות, המצגת קיימת ואפשר להסתכל עליה גם אחר כך. אני אתן קצת דגשים על החברות כדי שתבינו מה הטכנולוגיות שלקחנו. Ice Therapeutics זאת חברה שהיא ספין-אוט מג'אנסן, קיבלנו אותה עם מולקולה שג'אנסן כבר עשתה עליה הרבה מאוד עבודה, ועדיין אנחנו חושבים שהיא מתאימה למודל שלנו מפני שמדובר על מולקולה כנגד טארגט שהוא תעלת יונים שנקראת TRPMH, שעד היום אין כנגדה תרופה, אבל יש הרבה מאוד עבודות שמראות שהיא יכולה להיות תרופה מאוד מעניינת. המולקולה הזאת, האיון צ'אנל הזה, נמצא במספר מקומות בגוף, כולל בעור, מערכת העיכול, בשלפוחית השתן, כמובן בקצות עצבים פריפריים רבים. עיקר האפקט שלה הוא תגובה לקור, ויש לה בצפטור הזה פעילות over, גם בכמות וגם בפעילות, בין היתר במצבים שבהם חולים מקבלים כימותרפיה, מה שנקרא neuropathic pain, chemotherapy associated neuropathic pain,
וגם במצבים של שפוכית שקל, מה שנקרא שפוכית רגיזה או שפוכית כאובה. והרעיון הוא לטפל, כאשר יש לנו הרבה מאוד מידע על התרופה, ואנחנו כבר הגענו אחרי פחות משנה עבודה למצב שבו אנחנו התחלנו ייצור GMP והתחלנו טוקסיקולוגיה גם אחריות גדולות. אקסונובו היא סיפור מאוד מעניין של חברה שהוקמה על בסיס טכנולוגיה של חוקר מארצות הברית, קן הנסלי, שהיה במקור באוקלאומה מדיקל ריסרצ' סנטר והיום נמצא בטולדו יוניברסיטי. החוקר בעצם גילה מולקולה, סיפור מאוד מעניין איך הוא הגיע אליה, אבל הוא גילה מולקולה, או בעצם סינתז מולקולה, שהיא דריבת של מטאבולית זוהה במוח, כשהוא ידע שהמולקולה הזאת מגבירה את מסלול האוטופג'י. לא ידע בדיוק איפה המולקולה עובדת, אבל היה לו ברור, והיו תוצאות מאוד ברורות, שהיא פעילה במסלול האוטופג'י. מה שעשינו בחברה היה קודם כל לחזור לתוצאות שלו, ואז לקחת את המוצר שלב אחד, את המולקולה שלב אחד קדימה, לעשות הרבה מאוד עבודה ב-IPS cells, גם מבריאים וגם מחולים, ובדרך לאפיין ולזהות את הטארגט. והטארגט שזיהינו הוא קינאזה שנקראת CDK5B25, קינאזה מאוד מיוחדת, שבין היתר מזרחנת, סליחה לעברית הלקויה, מזרחנת מולקולה שנקראת קראמפ-2, שהיא מולקולה קריטית, חלבון קריטי, ביצירת האוטופגוזום. ככה שסגרנו את המעגל, הבנו איפה המולקולה עובדת, למה היא משפיעה על אוטופג'י, ובדרך פתחנו לעצמנו הרבה מאוד אינדיקציות חדשות שלא היה ברור למה המולקולה עובדת שם, או שאפילו החוקר לא בדק שהיא עובדת שם. ואת הטכנולוגיה הזאת אנחנו לוקחים בשלב ראשון לבאטן דיסיס, שהיא מחלת יתום נדירה שפוגעת בילדים, באה לידי ביטוי בעיוורון, התקפים אפילפטיים, כישלון מוטורי, ובסופו של יום הילדים הללו מתים יחסית בגיל מאוד צעיר. חברה נוספת היא חברה שהיא חברה שמגיעה ממכון ויצמן, וזאת חברה בהקשר לשאלה שנשאלתי קודם שהתחילה מרעיון. החוקר פרופסור רותם סורק עובד הרבה מאוד השנים על האקסיס של בין הבקטריה לפאז', כולל מערכות כמו קריספר ואחרות. החוקר דוקטור ערן אלינב הוא PhD, MD, גסטרואנטרולוג שמתעסק בתחום המייקרוביום, והם באו ביחד עם הרעיון שנזהה פאז'ים ספציפיים לחיידקים מהמייקרוביום שהם חיידקים פתולוגיים, והפאז'ים הללו יהיו התרופה. בתהליך הזה חשוב להבין שצריך לזהות חיידקים שהם לא רק נמצאים במערכת, אלא באמת יש להם תרומה משמעותית להתפתחות מחלה, ומחלה יכולה להיות כל דבר מסרטן במערכת העיכול, דרך IBD, דרך אפילו אוטיזם, ושורה שלמה של פתולוגיות אחרות. צריך לאפיין את החיידק, להבין מהו, לזהות פאז'ים כנגדו, ולהראות שקוקטייל הפאז'ים, כי פאז' אחד אתם יודעים מניסיון מהר מאוד החיידק יפתח נגדו עמידות, אבל קוקטייל יכול להיות הרבה יותר יעיל, להוכיח שהקוקטייל הזה באמת יעיל. פה יש שילוב של גורמים, אמנם התחלנו מרעיון, אבל היו הרבה bits and pieces של אינפורמציה מסביב, יכולות של החוקרים לעזור, וגם הג'רפי פסיליטי של מכון ויצמן, שמאפשר באמת לבדוק שהחיידק הרלוונטי באמת פתולוגי. פשוט כדי לתת לכם מגוון. אני לא אמשיך לפרט כל חברה וחברה, אבל יש לנו חברות שיש בהן, שהתחלנו מטארגט, כמו למשל טכנולוגיה של ישראל ולודבסקי, כמו שציינתי, אפרקס על בסיס טכנולוגיה של ולודבסקי ולפני. התחלנו את החברה מטארגט, בלי מולקולה, ואנחנו מתקדמים עם כימיה מדיצינלית להגיע למולקולה. יש לנו למעשה, לדעת, אם אני לא טועה, 4 מתוך כלל החברות שלנו הן חברות שצריכות להגיע למולקולה, זאת אומרת, כימיה מדיצינלית מעורבת בתהליך, וכשאומרים כימיה מדיצינלית זה לא רק כימיה, יש הרבה מאוד ביולוגיה והרבה מאוד פיתוח אסייז כדי שההחלטות הכימיות יתבססו על תוצאות ביולוגיות אמינות, הדירות שבין ניסוי לניסוי אפשר לסמוך עליהן,
ושמשקפות את מה שרוצים אחר כך לראות בחיה שלנו. אז יש הרבה מאוד, גם בחברה שעושה כימיה מדיצינלית בתור הקור שלה כדי להגיע למולקולה, יש הרבה מאוד עבודה ביולוגית מסביב. זה המגוון, אני לא אעבור על כל אחת מהחברות, רק לציין שיש גם חברה מג'ונס הופקינס, חברה נוספת ממכון ויצמן שהיא בתחום הנוגדנים, וממופיק מגיעה מאוניברסיטת חיפה, פרופסור קובי רוזנבלום, גם כן small molecules עם כימיה מדיצינלית, וכאן הניסיון הוא לתקוף את המסלול של memory consolidation ו-neuroinflammation. אני חושבת שזה פחות או יותר summary של הפעילויות שלנו. אני רוצה להשאיר לכם זמן לשאלות, וכפי שציינתי, מעניינות אותנו גם טכנולוגיות, גם אנשים שחושבים לחזור לישראל והיו מעוניינים להשתלב בתפקידים שונים בחברות, אנחנו נשמח לשמור על קשר ולפתח את זה הלאה. תודה רבה. שאלות? עינת, אני רוצה לשאול. מאיפה אתם מגייסים עוד, בעצם מחפשים חוקרים ו... מעבדות פוטנציאליות מלבד בישראל, ואיך אתם עושים את זה? בארצות הברית אנחנו פועלים במספר זרועות, אנחנו קודם כל מגיעים לכינוסים כמו AUTM וביו, שבהם הרבה TTOs מציגים, אנחנו רוצים דרככם להגיע, אנחנו עובדים עם קרן שנקראת Osage, שהיא קרן שעובדת עם הרבה מאוד אוניברסיטאות, למעלה מ-80 אוניברסיטאות בארצות הברית יש להם חוזה איתה. זו קרן שמצטרפת להשקעות בסטארט-אפים שמוקמים מהאוניברסיטאות, ובדרך הזאת יש להם מידע על הרבה מאוד טכנולוגיות מעניינות באקדמיה. יש לנו גם יועץ בשם דן זקצר, דוקטור דן זקצר, שיושב בסן דיאגו, וגם הוא סורק עבורנו טכנולוגיות במה, מוסדות האקדמיים השונים. ודרך נוספת היא דרך הפרטנרס, עם תקדה, ג'ונסון וג'ונסון או אובימד, מכירים פרויקטים מעניינים. בישראל, כל פרויקט שהם נתקלים בו, קודם כל הם ינסו להעביר אותו דרך החממה. בשאר העולם, אם הם לא הולכים במסלול הרגיל של license in, הם בהחלט יציעו לנו אותו. עכשיו למשל יש החברה התשיעית שאמורה לקום מחברה מאוניברסיטה בקליפורניה, שתקדה מימנו גרנט לחוקר. החוקר התקדם לתוצאות מאוד יפות, אבל זה עדיין מוקדם מכדי שפארמה תיקח את הפרויקט, ולכן הם הביאו אותו אלינו ועזרו לנו לעשות את הלייסנס כדי לקבל את הטכנולוגיה. ככה שאנחנו פתוחים לזה. באירופה גם אנחנו עובדים עם מספר אנשים שמקושרים יותר לאקדמיה וגם כינוסים ספציפיים כמו ביוטוויניטי, ביופיד, ביו-יורד וכו'. ובמזרח הרחוק אנחנו פחות מרושתים בינתיים, אבל גם לזה נגיע. מבחינת הגשת הצעות, הדרך הכי פשוטה, באתר שלנו יש כתובת שנקראת, אם אני לא טועה, proposals, את futurex.co.il, אפשר לשלוח לשם, ואם אתם שולחים לשם ולא מקבלים תשובה, אז תשלחו לאימייל הישיר שלי ואני אפנה את זה. לגבי מיילסטונס בתקופת החממה, באופן כללי מיילסטונס צריך להיות כזה שיביא את החברה למקום שבו היא יכולה לגייס כסף נוסף. המיילסטון מאוד תלוי בשלב שבו הפרויקט נכנס לחממה. אם למשל הזכרתי קודם חברות שעושות כימיה מדיצינלית והתחילו מטארגט, ואולי מאיזשהו טול מולקול, המיילסטון צריך להיות שיש מולקולה שהיא אולי לא הדרג קנדידט הסופי, אבל היא דרג לייק קנדידט, שיש לה את כל הפרמטרים שמאפיינים מולקולה שיכולה להיות תרופה, עם מידע על על סטביליטי, על מסיסות, על פעילות און טארגט ואוף טארגט, מידע ראשוני על רעילות, מידע ראשוני על פרמקוקינטיקה, יציבות לא רק באוויר אלא גם יציבות בדם, הבנה על מסלול המטבולי של התרופה.
זה, אלה הפרמטרים העיקריים, וכמובן אפיקסי, כמו שציינתי, אלה הפרמטרים העיקריים למיילסטון כשמתחילים מטארגט ללא מולקולה. כשמתחילים מנוגדן למשל, אז אני חושבת שבתום תקופת החממה צריך להיות כבר נוגדן שהוא הומני, עם כל מה שצריך כדי להתקדם לקליניקה, שזה רעיון כמו פלטפורמה, צריכה להיות לפחות התכנות אחת במודל חיה של הטכנולוגיה, של הישימות של הטכנולוגיה, ויש מקרים כמו למשל אייס תרפיוטיקס, ששם המיילסטון בתקופת החממה יהיה כבר ניסוי קליני. לגבי הכסף, ה-2.1 הוא עד 85% מהמדען, ו-15% של בעלי המניות, תקדה רובמד וג'יינג'יי. וצריך לזכור שכל אחת מהחברות שנמצאת בחממה מקבלת באינקיינד עוד בערך $1.5 מיליון על פני 3 שנים, שמכסה הכל מסחירות, כל מה שתיארתי, כל הפסיליטיז, בערך סדר גודל של $1.5 מיליון, וזה כולו מכספי המשקיעים, כסף פרטי. חשוב לי גם לציין שבאותם מקרים שבהם קודם כל כל העזרה שמקבלים מג'יינג'יי, תקדה ואורגנט, העזרה ברמה של עצות וחוות דעת זה בחינם כמובן, זה לא עולה כסף, ובנוסף לכך יש מקרים שבהם הם עושים עבודה רטובה, נקודתית כזו או אחרת, ואם זה לא כרוך ביצירה של קניין רוחני, אז העבודה הזאת ניתנת בחינם. המדענים מועסקים ישירות בחברות, בדרך כלל 100% משרה בחברה, אבל יכול להיות מקרים שבהם מדענים יש להם ידע ספציפי שמתאים ליותר מחברה אחת, ואז אם זה מסתדר לכולם, יכול להיות שמדען יועסק 50% בחברה א' ו-50% בחברה ב', אבל אנחנו דואגים שמבחינת מבנה ההסכם והזכויות הסוציאליות והכל, יש רצף מלא כאילו שאתה עובד במקום אחד. שרון שואל, איך נראה המודל של הרווח או זכויות היוצרים של הקניין הרוחני? אז בואו ניקח את המקרה הקלאסי של טכנולוגיה שמגיעה מהאקדמיה, לדוגמה ממכון ויצמן. המדען של מכון ויצמן קשור בהסכם קיבוצי, הסכם של מכון ויצמן, שאומר שכל הקניין הרוחני שהוא ממציא במסגרת עבודתו במכון ויצמן שייך למכון, ולכן יש אסיימנט של הזכויות לידע. ידע היא הגוף היחיד והבלעדי למסחור הטכנולוגיה, ומכל התמורות הכלכליות שידע תראה, החלוקה תהיה, אם אני לא טועה, 60% למכון ויצמן ו-40% לחוקרים. ככה שכל תמורה, אם זה תמלוגים ואם זה תמורות מרישיון משנה ואם זה תמורות בגין אבני דרך או מניות, התמורות הכלכליות בגין כל אחד מהגורמים האלה מתחלק לפי המפתח שהוחלט עליו במוסד, והחוקרים על בסיס הסכם שהם חותמים ביניהם, החוקרים מקבלים את התמורות. עכשיו זה לגבי הצד של בין החוקר למכון. עכשיו בואו נדבר על הצד שבין המכון לחברה. אז החברה חותמת הסכם רישיון עם ידע, מכון ויצמן, ובמסגרת הסכם הרישיון מתחייבת לתמורות כלכליות כנגד הפיתוח. הסכם מקובל כולל תמלוגים ממחירות של מוצרים, כולל תמורות בגין חתימה על רישיונות משנה, ככה שכל כסף שבעל רישיון משנה, למשל חברת סנופי, ישלם לחברת הסטארט-אפ כנגד רישיון המשנה, חברת הסטארט-אפ תעביר מתוכו אחוז מסוים למכון. אז כמו שציינתי, תמלוגים, תמורות מרישיונות משנה, תמורות מהגעה לאבני דרך, ולפעמים יש גם בהסכם מניות, אקוויטי, ולכן גם מכון ויצמן, בשם החוקרים, יכול גם להחזיק מניות בחברה שהוקמה. זה בדרך כלל המודל המקובל, יש וריאנטים שלו, יש מוסדות אקדמיים כאלה ואחרים שלא מוכנים בכלל לקחת מניות, יש מוסדות אחרים שמעדיפים לקחת הרבה יותר מניות ולקבל פחות תמורות בתמלוגים. השיקול הוא שיקול
פר מוסד ופר, ופר מוצר. אני לא רואה שאלות נוספות, אז סיגל, אני מחזירה אלייך. בהחלט, אז מי שרוצה אולי, מי שרוצה אולי למהר ולשאול שאלה אחרונה את עינת, מוזמנים עכשיו לכתוב לנו. עינת, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על וובינר, באמת ממש מרתק, תחום שאנחנו קצת חלשים בו, מסחור ויזמות, ואנחנו מאוד רוצים להתחזק בו ולעודד את החברים שלנו לפנות אליו. אנחנו כמובן נשמח גם לעשות פגישות כשתשובו לבקר בארצות הברית, ואני מקווה שחלק מהאנשים שהגיעו לפה גם ישמחו לפגוש את נוגה בפגישות כשיסה, או אותך, אם תיסי. ואני רוצה להודות מאוד לכל מי שהגיע היום לסבלנות על התקלות הטכניות, להודות לכולם על נוכחות באופן כללי בוובינרים לאורך השנה, ואנחנו נחזור בספטמבר. תודה רבה, יום טוב. תודה לכם, ויש לכם את כל האימיילים בשביל לפנות אליי, אם אתם מעוניינים.